סוגיית הבנייה ביהודה ושומרון מקבלת היום לפחות לכאורה תפנית משפטית. הוועדה בראשותו של שופט בית המשפט העליון לשעבר אדמונד לוי קובעת בדוח מיוחד שמדינת ישראל איננה בגדר כובשת בשטחי יהודה ושומרון. אני אביא את הדוח הזה בפני ועדת שרים להתיישבות שהקמתי ואנחנו נדון בו ונחליט לגביו באותו פורום. יש כל הנימוקים, יש כל הסמכתאות, ואני מקווה שבישיבה הקרובה ממשלה תאמץ את הדוח של השופט בית משפט עליון בדימוס אדמון לוי. בלחץ שרי הימין נתניהו נענה להביא את המסקנות לוועדת השרים להתיישבות, אותה ועדה שהוקמה כסוכריית פיצוי למתנחלים בעקבות ההחלטה על הפינוי בגבעת האולפנה. סוף סוף נחשף השקר הגדול של אנשי השמאל בפרקליטות שעשו דלגיטימציה להתיישבות ביהודה ושומרון, וסוף סוף נחשפה האמת. הוא יודע, סגן ראש עיריית רמלה לשעבר מטעם הליכוד, השופט אדמונד לוי, הוא יודע מה אדוניו שמינו אותו רוצים. ועדת לוי סוקרת בדוח שלה את ההתייחסות הבינלאומית לשטחי יהודה ושומרון כשטחים כבושים, ואז מגיעה לשורת המחץ. אם הגישה המשפטית הזו נכונה, נכתב בדוח, כי אז היינו מצווים לסיים את מלאכתנו על פי כתב המינוי, שהרי בנסיבות אלו לא נוכל להמליץ על דרך להסדרת מעמדם של היישובים. ישראל איננה מעצמה כובשת על פי הגדרות המשפט הבינלאומי, בין היתר נוכח העובדה ששטחי יהודה ושומרון מעולם לא היו חלק לגיטימי ממדינה ערבית כלשהי, לרבות ממלכת ירדן. כאשר אמרנו לפני שבועות ספורים שהממשלה מגבשת את עמדתה בנושא ההתיישבות ביהודה ושומרון, אז אנחנו יודעים את עמדתה, אנחנו בעד ההתיישבות ביהודה ושומרון. עכשיו ניתנה לכך גם גושפנקה משפטית, וזה דבר חשוב. כל ועדה שלא תקום ותודיע בריש גלי שההתנחלויות חוקיות ושאין כיבוש, זה ועדה שאין לה התכנות, זה ועדה שאף אחד לא יתייחס אליה ברצינות. הדבר הזה, אם בכלל ממשלת ישראל תאמץ את המסקנות של הוועדה הזאת, הדבר הזה יביא לבידודה של מדינת ישראל בעולם, להטלת חרם עליה, זה יהפוך את מדינת ישראל למדינה משוקצת מצורעת. בימין רואים בדוח הזה פינה להתרפקות על מותו של דוח טליה ששון שהוגש לאריאל שרון ב-2005, דוח שקבע ההפך, שהמאחזים אינם חוקיים. חסר לבגץ שהדוח הזה לא יעמוד בפניו, כי הדוח הזה מוצק מבחינה משפטית, ואם הם יתעלמו ממנו, הם יוכיחו שוב שהם לא שופטים על פי הדין הבינלאומי ועל פי הצדק, אלא על פי הטיה פוליטית. על אותו משקל אולי אפשר להקים ועדה גם בראשות השופט אדמונד לוי ולבקש ממנו לקבוע שיש שלום, לא צריך משא ומתן, או לקבוע שישראל היא יצואנית הנפט הגדולה בעולם. הכל אפשרי. אחרי שוועדת לוי פוסלת את הבסיס המשפטי הבינלאומי, את סעיף 49 לאמנת ג'נבה הרביעית, אותו סעיף שאוסר על הכובש להעביר את אוכלוסייתו לשטח הנכבש, וגם את תקנות האג מ-1907, היא ניגשת לדון בסוגיה על פי כללי המשפט הישראלי הפנימי. בסוף הסקירה הזו היא גם מגיעה להמלצות אופרטיביות עבור הממשלה. השורה התחתונה שלהן היא הסדרה טכנית, פרוצדורלית וחוקית של המאחזים. אני לא חושב שאפשר לקבוע שהמאחזים הם חוקיים על בסיס טענה כזאת או אחרת. זה כבר נפסק לא פעם ולא פעמיים, גם בבית המשפט העליון, שהמאחזים הם לא חוקיים, נקודה. הם נבנו על קרקע ללא היתר, ולכן אני לא חושב שניתן לקבוע דבר כזה. שני דוחות, שניהם משפטיים, עם לכל הפחות מגמה פוליטית מאחוריהם. שניהם מאשימים את הדרג המדיני בכך שישב במודע אוכלוסייה ביהודה ושומרון. דוח השופט לוי מבקש מעתה ואילך לא להתנצל, לגבש עמדת מדינה קוהרנטית, ועל הדרך, אם זה יקרה, כנראה להביא את הקהילייה הבינלאומית לשיא אנטגוניזם חדש למדינת ישראל.